בוקר טוב. האור הזה, אני לא רואה אף אחד, אז ככה ש... זה קשה קצת לדבר כשאתה לא רואה את הקהל, אבל בסדר. קודם כל, גלית, תודה רבה. אני חשבתי, עד שאת התחלת לדבר, אני חשבתי שהתקשיר לא מרשה לי להיות בכלל בעולם הזה, כי אני לא הבנתי מה זה קשור לחינוך פיננסי, כל הדוברים הקודמים, או לפחות רובם. אז אני, תודה שהחזרת אותי למצב שאני בעצם יודע שאני נמצא במקום הנכון. תראו, להיות, אז אני רוצה אבל להתייחס לכמה נקודות, כי להיות כלכלן זה גם לא פופולרי וגם מעצבן לפעמים, כי אתה נתפס לפרטים קטנים, כמו למשל להגיד, להתחיל היסטוריה של רפורמה בפנסיה משנת 2002, זה כמו ללמוד על מהפכה הצרפתית רק על הגיליוטינה. כן, היה גם משהו לפני זה, כן, ומה שהיה לפני זה שהפנסיה נעולה, למרות שהממשלה, מה זה ממשלה? משלמי המיסים סיבסדו את הפנסיה באגרות חוב מיועדות, איכשהו בצד ההוצאות ההסתדרות הצליחה למוטט כל קרנות הפנסיה הוותיקות, ואני לא בטוח שרוב רוב העמיתים בקרנות פנסיה רוצים לחזור לאותו מצב. תשאלו את חבר'ה בקרן פנסיה של אגד או בנאים, ששם אין בכלל כסף, זאת אומרת הוא נגמר עוד בשנת 2003. אז אני לא, יש בנאים בפנסיה יהודים, זה בסדר. אין חדשים, אבל בסדר, אבל זה, אבל הפנסיה בדיוק עובדת בצורה צבורה. ככה זה עובד. אוקיי. ודרך אגב, כל התהליך הזה גרם לכך שמשלם המיסים, בנוסף לאגרות חוב מיועדות, גם משלם המיסים משלם עוד 120 מיליארד שקלים לקרנות פנסיה, שזה בסדר, אבל אני לא בטוח שאנחנו רוצים לחזור חזרה. דבר שני, נאמרה פה אמירה לגבי שר"פ, אנחנו יכולים להסכים על שר"פ, לא להסכים על שר"פ. אני גר בירושלים ורוב הבתי חולים בירושלים יש בעיה עם שר"פ, ואני לא ראיתי התמוטטות של רפואה ציבורית בירושלים, אבל זאת לא הנקודה. הנקודה היא שדווקא משרד האוצר, נאמר פה שמשרד האוצר זה חלום הרטוב שלו, של משרד האוצר, אגף התקציבים מתנגד בחריפות לזה, זה פשוט עובדה, אני חושב שזה פשוט לא פייר להגיד להם את זה. דבר שלישי זה שגמישות ניהולית, אני לא חושב שיושב ראש ההסתדרות הבטיח גמישות ניהולית מהבמה הזאת. יושב ראש ההסתדרות, נניח שאולי אני אציע משהו כזה, דרך אגב יש הסכמים, כמה הסכמי עבודה עם ההסתדרות כוללים גמישות ניהולית בשירות הציבורי, היא אף פעם לא הסכימו לנהל מסע ומתן על הנושא הזה אחרי חתימת ההסכם. ודבר אחרון, נושא של חרדים וערבים, זה נכון שהממשלות ישראל, כולל הממשלות הקודמות, פעלו רבות כדי להנציח את הבעיה הזאת. ודרך אגב, כאחד שאני עומד בראש מוסד שעובד בנושא הזה כבר שנתיים וחצי, וזה פעם ראשונה שהממשלה העבירה חוק, לא חוק, החלטת ממשלה, שקוראת להגדלה משמעותית של שירות של חברה חרדית גם בצבא וגם בשירות אזרחי, ושמה תקציבים ויעדים גם לצבא וגם לשירות אזרחי. זה קרה בינואר והמספרים גדלים כל הזמן, והיא גם פועלת, מסתכלת על הנושאים של שתי האוכלוסיות האלה כנושאים כלכליים. זו פעם ראשונה שזה מדובר על זה כנושא כלכלי, ואכן יש שיפור, השתתפות בכוח עבודה אכן גדלה. אנחנו רחוקים מאוד מהיעד, אבל אנחנו התחלנו את התהליך, ואני חושב שזה אכן מבורך. עכשיו, בואו, אני רוצה לברך את כלכליסט על זה שאתם מחזיקים את הנושא של אוריינות פיננסית בשיח הציבורי. רציתי לדבר כמה דקות על הנושא הזה, מה זה אוריינות פיננסית, ואני לא חושב שמה שגלית דיברה עליו כחינוך פיננסי, אני למשל, או לפחות, לא רואה בצורך של אוריינות פיננסית ביכולת שלנו לדעת מתי לעבור למניות בקרן השתלמות שלנו. אני רואה הרבה יותר חשוב מתי לדעת להתנגד
להצעה לעבור למסלול אחר, שניתנת לנו על ידי סוכן שמייצג את אותו גורם שרוצה שאנחנו נעבור אליו. זה הרבה יותר חשוב מאשר לדעת מתי לעבור למניות או לא לעבור ממניות, כי אף אחד מאיתנו לא יודע את זה, כולל אותי, שיש לי 25 שנה ניסיון בתחום פיננסי, גם באקדמיה וגם בתעשייה. אוקיי, בואו נסתכל, תראו, אנחנו חיים בעידן של הרבה מאוד מחאות. כל המחאות שונות, מחאות במדריד שונות ממחאות בוול סטריט, שונות ממחאות בתל אביב, שונות ממחאות בכיכר תחריר. אנחנו לא מדברים כרגע על מחאות שרוצות להוריד את הדיקטטורים שהורגים והושקים את הציבור שלהם. אנחנו גם לא מדברים על העולם, זאת אומרת, במקומות אחרים, הצעירים ש-50% מהם מובטלים ובאמת רוצים למצוא עבודה, מפגינים במדריד. אני גם לא מדבר על הבטלה של כמעט 10% בארצות הברית, שבוגרי קולג' לא מוצאים עבודה אחרי שהם השקיעו $150 ונכנסו לחובות, $150,000 ונכנסו לחובות. אבל מה שמאחד את כולם, זה בעצם שהם רוצים להבטיח לעצמם ולילדים שלהם רמת חיים נאותה. ורמת חיים נאותה בעצם מורכבת מתהליך לאורך כל החיים, מההכנסות שלך כיתה משפחתי או שלך, מהוצאות, ומה שביניהם, שזה בעצם מחליק את ההוצאות על פני תקופת החיים. ובכל הדברים האלה קשורות הרבה מאוד החלטות. הן החלטות גם של הפרט, זאת אומרת, הן קשורות להתנהלות הפרט וקשורות לצעדי ממשלה. ושניהם בעצם משפיעים על רמת החיים, גם בצד ההכנסות, גם בצד ההוצאות וגם בצד החיסכון השקעה. וההחלטות האלה, יותר ויותר החלטות במדינת ישראל וגם במדינות אחרות, ב-20 שנים האחרונות עברו מצד שמאל של המפה הזאת לצד ימין. פעם אנחנו לא חשבנו בכלל על פנסיה, מישהו אחר יכל לבזבז אותה על משהו שהוא רצה, אנחנו אף פעם לא חשבנו על תעסוקה, היו גם זמנים בישראל כשמישהו עם פתק נתן לך מקום עבודה, וגם לא נתן לך מקום עבודה אם אתה לא השתייכת למפלגה הנכונה, וכן הלאה. היום אנחנו הרבה יותר אחראים על גורלנו, וחלק מה שהמחאות אומרות, שאנחנו רוצים לעצב את גורלנו איך שאנחנו רוצים, וזה מאוד מאוד מבורך. החלטה בצד ההכנסה העיקרית שאנחנו מקבלים היא בעצם על ההשכלה שלנו. אני אתן לכם רק דוגמה, שלמשל במדינת ישראל חסרים מהנדסי חשמל ואלקטרוניקה ומהנדסי תוכנה. יש לנו כ-20,000 מהנדסים שחסרים לנו. לעומת זאת, במדינת ישראל יש כ-8,000 ביולוגים. כל שנה אוניברסיטאות ישראל ומכללות מנפיקות 2,400 ביולוגים חדשים. Okay, יש פה, אני לא אומר שביולוגיה זה לא חשוב, או הנדסת אלקטרוניקה זה כן חשוב, אבל אנחנו צריכים להיכנס, כשאנחנו ממליצים לילדים שלנו, הילדים שלנו חושבים על בחירת השכלה שהיא בוחרת להם את המקצוע, הם גם צריכים לדעת, הם צריכים להיות מודעים לנתונים מה הסיכוי שלהם למצוא עבודה ומה יהיה השכר ויכולת הסתכרות בהצלחה. כמובן שבצד ההוצאות יש את היצרכנות נכונה, יש את הפנסיה, שזו ההחלטה הפיננסית הכי גדולה שלנו, יש משכנתה, ביטוחים וכן הלאה, אפשר ללכת פה, פשוט נגמר המקום בשקר. כל הדברים האלה מצריכים תובנות, והתובנות האלה בעצם מורידות לנו את התעלות ההוצאות, מעלות לנו את ההכנסות ומשפרות לנו את היכולת להזיז את המשאבים בין התקופות, בין אם להקדים אותם, במקרה משכנתה, בין אם לדחות אותם במקרה של פנסיה, וגם להגן על עצמנו מפני סיכונים, שזה נושא של ביטוח. בכל התחומים האלה, תובנות יותר טובות משפרות את היכולת שלנו, משפרות רמת החיים שלנו. ולכן אנשים יותר משכילים מטבע הדברים יותר, מקבלים החלטות יותר טובות, ומשפרים את רמת החיים שלהם אפילו לאותה רמת הכנסות. Okay? זאת אומרת, זה משהו שמאוד חשוב להבין. מצד שני, יש לנו כל הנושא של צעדי ממשלה. בצעדי ממשלה, כמובן שיש רגולציה, יש חינוך, יש הנגשת מידע, יש מתן שירותים, וגם בדרישות שלנו מהממשלה, אנחנו צריכים גם להבין
מה ניתן לדרוש, מה כדאי לדרוש, ואיפה יש שיקולים לכאן ולכאן. כי הכלכלה, לצערנו, היא מאוד אכזרית. אין ארוחות חינם. כל דבר שאנחנו רוצים לשפר, אנחנו צריכים לדעת מאיפה זה ממומן. כי כל דבר שהוא היה חופשי כבר נוצל מזמן. אין ארוחות חינם. זה משהו שהרבה דוברים לפניי, קצת אני חושב שכחו. עכשיו, גלית דיברה על למה קוטג' ולא, כאילו, אנחנו לא תיאמנו את זה, אבל למה קוטג' ולא אין לנו מחאה, או לפחות התעניינות, בנושאים פיננסיים. ואני רוצה להגיד לכם שהיה סקר באחד המשרדים שאמורים לדעת את הנושא, ושאלו כמה זמן אתם מקדישים לבחירת הפנסיה, אני אפילו לא אגיד לכם את המספר דקות. אני פעם אחד, כשהגעתי לארץ ואשתי התחילה עבודה, היא באה אליי ואמרה, תראה, יש פה תפסים, אני צריכה למלא את הפנסיה. אני לא הייתי צריך לקבל את ההחלטה הזאת באוניברסיטה, אז כי זה היה אוטומטי. אז אמרתי לה, חכי, כי אמרו לי, לא, אמרו לי, תעשי פה וי, כולם עושים את הזה. אני לא אגיד את השם של החברה הזאת, אבל אמרו, תעשי פה וי. אמרתי, רק רגע. אני השקעתי 3 שבועות בניסיון להבין מה זה. אני דיברתי עם משרד האוצר, דיברתי עם יועצי פנסיה, דיברתי, עשיתי כל מיני חישובים באקסל וכן הלאה. בסופו של דבר אמרתי, את יודעת מה, תעשי שם וי וזה או לא, אין לי כוח יותר לזה. והדבר הזה הוא אומר דרשני. זה רק אומר שאנחנו לא נוכל אף פעם בשום דבר שאנחנו נעשה להפוך את האנשים למומחים פיננסיים. כי זה פשוט מסובך, אתה צריך לחיות את זה כל הזמן. ולכן מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לשאול את השאלה, מה מבדיל בין מוצרים פיננסיים לבין מוצר כמו קוטג' או כל מוצר אחר שאנחנו יודעים. אז יש כמה הבדלים. אחד, שאתה לא משלם על המוצר הזה בקופה. אתה משלם איכשהו מאחורי הקלעים, ואתה גם, אנחנו לא כל כך מוכנים לשלם על המוצרים פיננסיים מראש. אנחנו מוכנים לשלם עליהם מתוך הכסף שאנחנו ממילא מפסידים, אנחנו כאילו לא רואים את זה. זה בעיה אחת. אם המחיר הקוטג' היה יורד לנו מהמשכורת, אני לא בטוח שמחאת הקוטג' הייתה קורית. אבל בעיה היא שבקוטג', אם הקוטג' מקולקל, אז אתה או שהולך חזרה לחנות ומחזיר אותו, או שאתה זורק אותו ואומר, בסדר, הלכו 6 שקלים. וכשמחיר הקוטג' עולה, אתה מיד רואה את זה. בבעיה היא שברוב המוצרים הפיננסיים, מחיר הטעות הוא הרבה יותר גדול מאשר מחיר הקוטג', אפילו קלקול קיבה לא משתווה לזה, אבל הוא מתגלה לך הרבה יותר מאוחר, ואי אפשר לתקן. אין שום חנות שתקבל את זה חזרה, אתה יכול לבוא לחברת ביטוח ולהגיד, תשמע, אתם בעצם ביטחתם אותי על משהו שאני לא הייתי צריך 15 שנה האחרונות, בבקשה תחזירו כסף. זה לא קורה בדרך כלל, ואותו דבר גם לא עם קרן פנסיה, אני בעצם רציתי משהו אחר לגמרי. לכן, הבעיה העיקרית, בגלל אופי המוצר, היא שאנשים בעצם לא יודעים שהם לא יודעים, ולא מוכנים לשלם על הידע. ואני תמיד מספר את המקרה שבחברת הייטק, אנשים לא היו מוכנים עם השכלה גבוהה ורמת ההשכלה גבוהה בחברה ורמת השכר גבוהה, אנשים לא היו מוכנים לשלם 300 שקלים לשעתיים של התייעצות עם סוכן פנסיה שהיה עובד עבורם, שהיה עושה עבורם את הייעוץ. 300 שקלים, אוקיי? זה מתחת לכל עלות. אם אנשים לא מוכנים לשלם 300 שקלים, למה אנחנו מתלוננים? אנחנו צריכים להסתכל בראי, להגיד, אם אנחנו לא מוכנים לשלם, אז למה אנחנו מתלוננים שאין תעשייה שעובדת בשבילנו? כל התעשייה עובדת, תעשיית ייעוץ עובדת בשביל מישהו שמוכן לשלם. אנחנו לא מוכנים לשלם, מישהו אחר מוכן לשלם. אם אנחנו מוכנים לשלם דמי ניהול, מתוך דמי ניהול מוכנים... עכשיו, פה אני רוצה לקפוץ קצת, להגיד, אני עוד פעם אמרתי שמה שאוריינות פיננסית עושה, אוריינות פיננסית אמורה למנוע מאנשים לעשות טעויות גסות, זה דבר הכי, כי את הטעויות הגסות אי אפשר לתקן, לדעת שהם לא יודעים. אנחנו צריכים לחנך דור שלם של אנשים, וזה קשה עם ישראלים, שהם לא יודעים, והם צריכים לשלם על הידע הזה, וזה ישתלם להם. ודבר שלישי, אנחנו צריכים ללמד אותם אצל מי אפשר ללכת ולהתייעץ, ולעזור כמובן לאותם גופים בלתי תלויים
לקום, בין אם זה בנקים, בין אם זה מישהו אחר. אני רוצה קצת לסתות מה שגלית אמרה, זאת אומרת, אולי מבחינה אנוכית, כי אני בכל זאת עוסק בזה כבר 4 שנים, אבל גם מבחינה עובדתית. תראו, זה נכון שב-2005 חוקק חוק, ואני מאוד מצטער שהנושא הזה לא נלקח ברצינות ולא טופל עד שהממשלה הזאת התחילה את הפעילות ב-2009, ואנחנו כינסנו את הפורום הראשון מתישהו בספטמבר 2009, פורום שכלל את כל הגופים בממשלה, את אגף שוק ההון באוצר, בנק ישראל, רשות ניירות ערך ועוד גופים נוספים, צבא למשל מאוד פעיל בזה, והתחלנו לעשות תהליך, והתהליך הזה בעיצומו, ותוך כדי התהליך, דרך אגב, זאת לא הייתה פנייה של OECD, אלא זאת הייתה יוזמה של משרד החינוך, וצריך פה לברך את שר החינוך ואת המנכ״ל שמשון שושני שתמכו בזה, ותוך 4 חודשים הוכנס מקצוע חדש למערכת חינוך, שזה לא קרה אף פעם בהיסטוריה של משרד החינוך, ואמרו לנו שזה בלתי אפשרי. ויושבת פה דנה, שהיא בעצם המנוע מאחורי כל העניין הזה. והדבר הזה כן נוכנס ל-25 בתי ספר, השנה הוא נכנס ל-250 בתי ספר כבר, והשנה הבאה אנחנו, שזה שליש מכל התיכונים בארץ, ואני מקווה ששנה הבאה הוא כבר יחסה את כל התיכונים, וזאת גם שיטת לימוד חדשה שהיא מבוססת חלקית אינטרנט, לכן הנגשת החומרים גם למשפחה, וזה מאוד חשוב, כי אנחנו רוצים שאותם ילדים בכיתה י' גם ינגישו את המידע הזה למשפחה. כן, אני כבר מסיים. כפי ששר האוצר הכריז לפני שבוע, במשרד האוצר הוקם צוות באגף שוק ההון, שהתפקיד היחידי שלו יהיה קידום ותכלול של הנושא הזה בין כל הגופים הממשלתיים ובשירות הציבורי הרחב וגם גופים פרטיים במגזר שלישי. אנחנו בימים האלה מתחילים סקר אוריינות פיננסית בקרב אוכלוסייה, סקר מאוד רחב בין אלפי אנשים במדינת ישראל שעל המס צריך לתת פה באמת ברכות לראש על המס וגם לסגן השר איציק כהן שתמך בזה. יש פה כניסה של מוסדות אקדמיים, דרך אגב הכנס הקודם שלכם שאתם תמכתם בו היה במכללה למינהל, מהשנה יש במכללה למינהל קורסים מאוד רחבים באוריינות פיננסית. יש עניין גובר בגופים במגזר השלישי ופרטי, וחשוב מכל הציבור מתחיל להתעורר ולהגיד, תשמעו, אני רוצה לדעת, אני רוצה לקבל החלטות שלי, אני צריך לדעת בשביל זה, וזה מאוד חשוב. ולכן אני חושב שאנחנו צריכים להמשיך לדבר. יש רק נושא אחד, שיש פה כמה אתגרים שאתם יכולים לקרוא עליהם, אבל אתגר אחד שאני רוצה לסיים בו, זה אתגר שהוא בעצם נושא של אוריינות פיננסית, או היעדר אוריינות פיננסית, פוגע הכי הרבה באוכלוסיות חלשות. והוא עוד יותר מרחיב את הפער. כי האוכלוסיות חלשות, מבחינת השוק הפרטי, הן לא מעניינות, ולכן שום ייעוץ לא יצא מזה לחלק מהאוכלוסיות האלה, אפילו אין חשבון בנק, אז בכלל אין נגישות בנקאית. לכן אנחנו צריכים גם ללכת לשני כיוונים, גם ללכת לכיוון של פישוט מוצרים, עבור אותה אוכלוסייה, זאת אומרת שבעצם המדינה מאשררת שהמוצר הזה בו אי אפשר לעשות טעויות גסות ואי אפשר לעשוק בן אדם בכל מיני תעלולים שיווקיים. ומצד השני, אנחנו צריכים להנגיש את הייעוץ שאולי דרך מוסדות כמו בנק הדואר, שהוא יהיה מונגש על ידי סט של כללים פשוטים. כמובן שזה מתווסף לאותם שיעורים בבית ספר שאותם מקבלים כולם. אני מקווה שאנחנו נמשיך להתקדם לפחות באותו קצב כמו שהתקדמנו עכשיו בשנתיים האחרונות, כי אני חושב שהקצב הוא טוב, אני תמיד רוצה שיהיה...